מתוך פסקת זעירה של מוצרט, לקטע שמיני, שזה הדעת שהובא לאגרו מתוך קונצ'רטו ברמשור של טלמן, מצטרפות אלינו כבר יושבות על הבמה 4 צ'לניות של אנסמבל צ'לניות. היצירה השלישית זה קונצ'לטינו לקסנתר בתזמורת כלי קשת של מלחין פולני, סולן אילן ציקמן, תלמיד של לנבי דרייזר. תודה רבה לכולם, סיימנו את הערב.